קדימה, רגע, תסגרו עיניים. צריכים, אתם צריכים פשוט... אוח, אוח, יא זמיר, אוח, יא זמיר. כל כף הכף, אבל השקיעו. מה, זה יברח לי את כל המחשבות. תיק תקף עולה שתי מחשבות מהראש. אוח, אוח, אוח. אני מקבל כף, עכשיו אני יודע שאני צריך להגיד מי זה. אני מרגיש את הרכוש של דוד, אבל את העוצמה של פליקס. נהיה בלבל. בוא נתייעץ. תתייעצו חוץ מה, חבר טלפוני, חבר טלפוני. דוד, רגע, שנייה. אני הולך איתך. וואלה, לא. שזה דוד. וואלה, לא. שזה דוד. לא. תראה בילדים שלך. לא, לא, הוא שיבה. תראה בילדים שלך. הוא שיבה, דוד. דוד נשבע. נורד. אוי, אוח. וזהו, ואז הפכנו לשק חבטות. פליקס. פליקס, פליקס, טעית. טעית, בגדול. פליקס, מי נהיינו? פליקס. אני לא יודעת מי נתן בדיוק את הכפות, אבל היה שם כל חמוסה, חמוסה. שקט. לא, לא, פליקס. אך, כסחת, איי, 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 איי. מה אתם פגעים, תתעקבו לי את הראש. איזה זמבורה. איזה זמבורה. אין מצב שאתם מזהים, זה הורג אותי. אוי! כן, כן, כן. זה אביס, לא, לא, שיצמדו. חבר'ה, להוריד, להוריד. הנה, הוא לא סוגר עיניים. תעצור, רגע, שנייה, אל תתחילו, שקט, שהוא לא סוגר עיניים. לא חזק, אבל לא חזק. חזק, חזק, חזק. באנו מסביב. מסביב. נכנסים מאחור. בשקט, בשקט, ופתאום בנו... ביחד, ביחד. לא, לא, תעצור, חזק, קדימה. אוי, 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 בן זולת ושניהם. בום, דפקנו להם לשניהם. הם חשבו לאחד. מי צריך שחמט? מי צריך אפילו יותר הציר? כף הצטאו, זה המשחק. כזה...